תהלים ספר שני, מזמור מ"ב, למנצח משכיל לבני קורח. כאייל תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך, אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים, לאל חי, מתי אבוא ואראה פני אלוהים? הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אלי כל היום איה אלוהיך. אלה אסקרה ואשפחה עלי נפשי, כי אעבור בסך את דדם עד בית אלוהים בכל רינה ותודה, המון חוגג. מה תשתוחחי נפשי ותהמי עלי? הוחי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניו. אלוהי, עלי נפשי תשתוחח, על כן אזכורך מארץ ירדן וחרמונים מהר מצער. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך עלי עברו. יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי תפילה לאל חיי. אומרה לאל סלעי, למה שכחתני? למה קודר אלך בלחץ אויב? ברצח בעצמותי חרפוני צורריי, באומרם אלי כל היום איה אלוהיך. מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עלי? הוחי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניי ואלוהי.